אנחנו בסידור, סידור מנחה וערבית, בדף 8. ידועים דברי רבנו האריזל שתכלית מצוות התפילה לברר בירורים של שבעת מלכי אדום שמתו, בכל יום ויום ובכל תפילה ותפילה מתבררים בירורי ניצוצות חדשות שלא נתבררו מעולם עד העת ההיא, ועדיין לא עלו בשום זמן. אז בואו נדבר קצת על המושגים פה. בסדר? יש עניין של שבירת הכלים. שבירת הכלים, יש ניצוצות. הניצוצות האלה, איפה הם נמצאים? מאיפה אנחנו מבררים את הבירורים שאנחנו מבררים? אז הפשטות של הדברים זה שאנחנו מדברים על בירורים, זה מעולמות ביאה. לא בירורים מהקליפה. יש גם מושג של בירורים מהקליפה, ואז צריך גם כן להבין את זה, על איזה קליפה מדובר, אם זה קליפת נוגה, או שזה אפילו גם קליפות מאוד. יש בזה, אבל בוא נגיד ככה, אפשר להגיד שהעניינים האלה של הבירורים מהקליפה, זה יותר שייך לעניינים של תיקונים, של הבנות. כן? העניין של הבירורים, של הניצוצות, ששייכים לשבירת הכלים, פשטות זה יותר עניין של בירורים מג' עולמות ביאה. בסדר? יש דבר שזה יוצא דופן, שזה הפתאום הקטורת, שכן יש בירורים מקליפת נוגה. אבל באופן כללי אנחנו מדברים על בירורים מביאה. טוב. עכשיו, השאלה היא למה זה הכרח אם ככה לעשות בכל יום 3 או 4 תפילות? למה אנחנו לא יכולים לברר את כל הבירורים בבת אחת? אז נראה מהדברי האריזל שיש עניין של בירורים שלא הגיע הזמן שלהם להתברר, אי אפשר לברר אותם. זאת אומרת, כדי שיהיה אפשר לברר בירור מסוים, ניצוץ מסוים, כל ניצוץ יש לו זמן מסוים שהוא משתחרר, ואז אפשר להעלות אותו. אם אתה מנסה לברר עכשיו את כל הניצוצות, שמה שלא שייך לזמן שלך, אתה לא יכול. רק לפי השורש נשמה שלך, לפי הזמן שאתה נמצא בו. אז ממילא, אז זה כל יום ויום, יש לו את הבירורים שלו, של אותו יום, לפי הספירה של אותו יום וכו'. נכון? טוב. הנה יש להבין מדוע אי אפשר לברר באיזה עת שיהיה כל הבירורים הצריכים בבת אחת. כתב על כך רבנו הרשע ז"ל בדף י"ג, המשכיל יבין כי כל אלו המאורות מן המאציל העליון יצאו, ונתפשטו ונשתלשלו כל אחד כפי שיעור הבירור והתיקון הצריך לו. כפי שיעור המיעוט ובירור כן, צריך להם, כך הוא בירור קירובם או רחוקם מן המאציל. אז מה בעצם הרשע אומר לנו? זה הנקודה, זה מסביר את מה שאני אמרתי קודם. כן? למה כל ניצוץ יש לו את הזמן שלו? מה הקשר של העניין הזה של זמן לעניין של הבירור? זאת אומרת כביכול זה מחבר את העניין הזה של מקום וזמן, כן? מה זה זמן? שהניצוץ נפל רחוק, תרחק, כן? בתוך 6,000 שנה, זאת אומרת שהיה צריך הרבה זמן לבירור שלו. אז אחרי שעובר הזמן, אז עכשיו יכול להיות הבירור שלו. אז בעצם יוצא מזה שכשאנחנו מבררים עכשיו ניצוצות, זה לא ניצוצות שאנחנו באמת עכשיו מבררים אותם מההתחלה, שרק עכשיו הם מתבררים. אלא זה משהו שכבר הוא בתהליך כבר מתחילת הבריאה. ועכשיו הגיע הזמן שלו, עכשיו הוא בשל. עכשיו אפשר לקטוף את הפרי הזה, של הניצוץ הזה. היינו שאותם חלקים שצריך בהם יותר בירור, יש יותר פסולת. התרחקו יותר מן המאציל. נקודת הזמן של הבריאה. זאת אומרת, הנקודה של התחלת 6,000 שנה. אנו רואים את הקשר בין מושג המרחב הרוחני וזמן. טוב. זה מעניין אתכם או שאתם רוצים לקפוץ לכוונות יותר למעשה? בסדר. אז נמשיך. נמשיך הרשש. כי האור שאינו צריך זמן רב לבירורו ותיקונו, הוא יותר זך מחברו. כן? אז למעשה הדורות הראשונים לפי זה, הם התעסקו עם בירורים יותר קלים. כן. כן, אז לכאורה זה הפוך מהמושג הזה של ירידת הדורות. נכון. נכון? אנחנו עכשיו עובדים על הבירורים הקשים, מה שהיה צריך עכשיו את כל 6,000 שנה האלה בשביל לברר אותו, עכשיו אז מביאים אותנו בשביל שאנחנו נרים את הבירורים האלה.
איך זה שייך? אנחנו כאלה קטנים, איך אנחנו יכולים לברר כאלה בירורים גדולים? אבל זה מה שיוצא. הוא עליון וקרוב אל המאציל יותר מהאור, הצריך זמן רב יותר לבירורו ותיקונו. ונפרטו לכמה אלפי רבבות עולמות, אק והביאה, זה לפנים מזה, מלבישים זה את זה בשווה, ומספר כללות פרטותם כפי מספר ימי שני זמן בירורם ותיקונם. כן, אז כמה ימים יש בתוך 6,000 שנה? מישהו פעם עשה חשבון? אז בואו תראו, עוד מעט. כן, שהם שיטה אלפי שני דעה ועלמא, דהיינו, כי אותם אורות רחוקים הם השנים האחרונות של 6,000 שנה, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, של הבריאה, בהם אנו נמצאים, נחלקים באופן של יחידת זמן, שכל יחידת זמן היא עולם אחד, כן? זאת אומרת, יש עולם, אנחנו היום מטפלים בעולם מסוים, שעד היום אף אחד לא הגיע אליו. מה שאנחנו עושים היום, הבירורים שאנחנו מבררים היום, כל ברכה, כל תפילה, כל מצווה שאנחנו עושים היום, זה עכשיו חדש, פעם ראשונה בעולם הזה. לא היה מעולם. לא היה אף אחד שיתעסק עם העולם הזה מאז בריאת העולם. כן? אז תראו מה עשיתי פה בחשבון למטה, במספר 1. נגיד בדברי הרשש כמה אלפי רבבות עולמות. כמה אלפי, מיעוט רבים 2. כמה? 3. אז 3,000. רבבות זה 20,000, אז זה יוצא 3,000 כפול 20,000, אז זה 60 מיליון. אז מה זה 60 מיליון? אז עכשיו תחלק את ה-60 מיליון ל-6,000 שנה. 6,000 שנה של עולם, אם היה 12 חודשים בכל אחד, 30 יום כפול 24 שעות, אז זה יוצא 51 מיליון. אם אתה מחשבן גם עוד שנים מעוברות וכולי, חודשים, כן, אז בכל שנה מעוברת יש 13 חודשים, אז יוצא קרוב ל-60 מיליון, מסתדר יפה. טוב, נמשיך. נחזור לדברי האריז"ל. הנה כפי ערך הניצוצות המתבררות ועולות ממטה למעלה, מכל תפילה לתפילה, כן, כפי ערך ההוא, הוא ערך הזיווג העליון. דהיינו, מה שעכשיו אנחנו מצליחים לברר, לפי זה, זה הייחוד שנולד מאותו עליית מן. אז אם למשל, אחד הוא, כן, כמובן שזה דברים שהם לא מדויקים, זה לא, אין לנו אמות מידה בשביל לדייק את זה, אבל נגיד שעכשיו אחד, ההבדל למשל נגיד בין להתפלל מוקדם בנץ ובין להתפלל במניין האחרון לפני סוף זמן תפילה. אז לכאורה, זה שיש עדיפות להתפלל בנץ, זה אומר שבנץ אתה מרים יותר ניצוצות, נכון? אז עכשיו מצד שני, נגיד, סתם דוגמה, יכול להיות שאם עכשיו בן אדם שהוא יתאמץ ויקם מוקדם, אז הוא עכשיו עייף בתפילה שלו, אז יש לו פחות כוונה, אז הוא מרים פחות ניצוצות. אז עכשיו אנחנו לא יודעים לעשות את החשבון, כן? כמה ניצוצות אתה מרוויח בזה שאתה מתפלל בנץ, ולעומת כמה ניצוצות אתה מרוויח בזה שאתה מתפלל יותר בכוונה ויש לך יותר יישוב הדעת בגלל שאתה ישנת מה שאתה צריך לישון. וכן הלאה, כל מיני דברים אחרים שאפשר לחשבן בתוך זה, כן? אתה רוצה להתפלל במניין, אבל במניין יש מישהו שמפריע לך, ואתה וכולי וכולי, כל מיני חשבונות כאלה. אז עכשיו, אבל לכאורה יש איזשהו חשבון, אנחנו לא יודעים את החשבון, אבל יש איזשהו חשבון, שבסופו של דבר יש איזשהו סך ניצוצות שעלו על ידי התפילה הזאת, והתוצאה של זה שיש איחוד, ומזה נולדים מוחין חדשים. כן? אז אפשר להגיד בפשטות, שבן אדם, למשל, יש עכשיו אחד שהוא אומר, תשמע, אני מתפלל בנץ, לא יודע, לא מצליח לזה, אני כל כך עייף, לא, אין לי זה, לא מרגיש טוב עם זה. אז אני מעדיף לישון קצת יותר, ולהתפלל יותר ביישוב הדעת, וככה אני מרגיש יותר טוב עם עצמי. כן? אז מה זה העניין הזה שלו, שהוא מרגיש טוב, לא מרגיש טוב, נחמד לו, שמח לו, כל מיני דברים כאלה, לא פסק הוכחה מפומה וכולי וכולי, כל מיני דברים כאלה. מה זה? לכאורה, זה תוצאה של המשכת המוחין אחר כך. של העלאת כן? הבירורים. זאת אומרת, אחרי שהיה לנו את העלאת הבירורים והגענו לאיחוד, ועכשיו יש המשכת המוחין,
אז עכשיו התוצאה הזאת של המשכת המוחין, אז עכשיו בן אדם יכול להיות שמח, או לא שמח, או כל מיני הרגשים כאלה שנחמד, לא נחמד וכו'. אז לפי זה, אז בן אדם מנהיג את עצמו. בפשטות, כן, כמובן שיש כל מיני עניינים אחרים של מידות רעות ויצר הרע שנכנס בתוך העניינים האלה גם כן, אבל נגיד שאנחנו לא היינו עכשיו בלי עכשיו יצר הרע, ובלי כל מיני דברים אחרים והכרחים שצריכים לטפל פה ולעשות שם כל מיני דברים. עכשיו בן אדם, עכשיו הוא רואה שעכשיו הוא יתפלל בנץ ועכשיו הוא וואו, איזה שמחה, איזה זה. למחרת הוא יתאמץ, בפשטות הוא יתאמץ בשביל לקום גם כן, כי הוא הרגיש כל כך טוב עם זה, נכון? זאת אומרת, זה שיש עכשיו ייחוד יותר גדול ויש עכשיו יותר מוחין שנולדו מהייחוד הזה, עכשיו בן אדם מקבל את המוחין האלה, אז לפי זה, אז הוא מנהיג את עצמו. בואו נמשיך פה. זה יסוד חשוב שבאופן כללי הוא פרט לעניין חיוב הכוונה מכל תפילה ותפילה. אבל יוצא מה שאתה אומר שכאילו הנפש שלנו שמחה או עצובה וזה, זה לפי כמות הבירורים, זה נכון להגיד כזה משפט? כן. כמה שבן אדם זכה לברר יותר בירורים. אני עושה את זה כמובן מערכת פשוטה, כמובן שהמערכת היא הרבה יותר מורכבת מזה, כן? יש עוד הרבה כל מיני דברים שנכנסים בתוך החשבונות האלה. יכול להיות סתם אני אומר דוגמה קיצונית, כן? נגיד שבן אדם עכשיו מברר בירורים, אבל הוא בירר אותם מהקליפה, אבל הוא לא בירר אותם כראוי בעלייה שלהם בעולמות. אז הם עלו עם כל מיני הישגים, ואז עכשיו בגלל כל השיגים שעלו ביחד איתם מהקליפה, אז עכשיו הוא נכנס לכל מיני בלבולים וכל מיני הרגשות שהוא לא יודע מאיפה זה בא לו, וכל מיני יצר רע שהוא לא... אתה אומר שהיא באמת היא מכווננת גם לפי זה. ככה זה נראה בפשטות. מאיפה באים כל ההרגשים וכל התחושות וכל המצבי רוח של בן אדם? לפי הבירורים. זה קשור, כן, כמובן. זה המצב הרוחני של הבן אדם, הוא משפיע על המצב הרגשי של הבן אדם. כי פעם שמעתי למשל בשם הרב רטה, אני חושב, הוא אומר, מה שאתה מרגיש איתו שאתה רוצה לעשות, אז זה הפוך. טוב. אתה מכיר את זה? טוב, בסדר. יש פה שני צדדים. יש פה צד כמו, כן, עשה ואל תעשה, כן? צד העשה, מה שנותן לך סיפוק ושמחה ואתה מרגיש מוחין והתלהבות מזה, כנראה שזה שייך לך, זה נותן לך, זה משהו שייך לשורש נשמה שלך, אתה מתעסק עם זה, אתה מתקרב לתיקון שלך, אז ממילא הקדוש ברוך הוא מוליך אותך בדרך מה שאתה צריך להגיע בשביל להגיע לתיקון שלך. זה צד אחד. יש צד אחר של הלא תעשה. דהיינו, שבן אדם יש לו יצר הרע ורצון לכל מיני דברים לא טובים, באופן מיוחד, אז כנראה ששם התיקון שלו של הלא תעשה, שהוא צריך לעשות יותר מסירות נפש בשביל להימנע מזה, כדי להגיע לתיקון שלו. ככה זה מה שאני הבנתי. אני חושב שגם זה מה שהרב ישראל אומר, וזה גם מה שאני שמעתי גם כן מהרב אדלר, אז ככה זה ההבנה שלי בזה. אז אני לא בדיוק מה שאתה אומר מהרב אהרון רטה, זה לכאורה זה יכול מערבב את שניהם ביחד. כן. את החיובי והשלילי פה ביחד. בואו נשאיר את זה בצד בכל אופן. אבל זה נראה לעניות דעתי שזה פשוט שהרוחני משפיע על הרגשי, זה לא, כן, אין שאלה בכלל. בן אדם שהמצב הרוחני שלו טוב, אז כן, זה צריך לבוא לידי ביטוי ברגש שלו. בן אדם שהוא נמצא בעצבות ובכל מיני דיכאונות וזה. מסתם שגם המצב הרוחני שלו לא כל כך טוב. פשוט. טוב, זה יסוד חשוב שבאופן כללי בפרט לעניין חיוב הכוונה בכל תפילה ותפילה, הרי כולנו רוצים לחזק את השפע הרוחני בעולם, בכלל ובכל אחד ואחד בפרט. דרך להגיע לזה פשוט זה להתאמץ יותר בכוונות, וממילא יעלו יותר ניצוצות. תמיד אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, כמה הקשר בין העולם הרגשתי, שלום עליכם רבי, ברוך הבא, ברוך הבא. כמה הקשר בין העולם הזה שכאילו החיצוני לעולם הפנימי, איזה כאילו כמה באמת זה שייך. כן. כי יש איזו תשובה של הבן איש חי, אומר אדם למשל מישהו שואל אותו שאלה שם על אחת שיש לו הרבה רוב. שמרו לכם את המקום.
שאדם שיש לו הרבה רוק וזה, אז הרבי נשמע אומר לו, תדע לך, אתה מסוד הייחוד של חך וגרון וכו' וכו' וכו'. אז שאלתי פעם את הרב ישראל, הוא אמר לי, לא, זה רק הרבנים הבבליים, מאוד אהבו להתעסק עם זה, אבל פשוט אין קשר. תראה, זה סוגיה מאוד מאוד מסובכת. כן. החיבור של הרוחני והגשמי, זה סוגיה מאוד מאוד מסובכת, שאני לא מצאתי עליה תשובות שהן תשובות חד משמעיות וחותכות, שאפשר להגדיר את הדברים בצורה מדויקת. ואני דיברתי על זה הרבה, כי מבחינתי זה אחד מהדברים שהכי מעניינים בחיים ובכלל ובלימוד הזה בפרט. וגם עם הרב ישראל אני דיברתי עם זה כמה פעמים. אז למשל, אחד הפעמים שדיברתי איתו על זה, זה היה אחרי שאני ראיתי את העניין הזה שהאריזל מדבר על העניין של הדופק. דפקים, כן? אתה מכיר את זה? דופק של הלב? שהאריזל אומר שאתה בודק את הדופק, אז אתה יכול להרגיש איפה בן אדם הוא פגום בספירות שלו. אז אם יש דופק מסוים שזה מראה על קמץ, אז קמץ שייך לכתר, אז הוא פגום בספירת הכתר, ומזה יש לו חולי. ואם זה דופק של חוכמה, אז הוא צריך תיקון בספירת החוכמה, ואז הוא יהיה בריא, וכו' וכו', כל מיני דברים כאלה. אז זה לכאורה, זה קצת סתירה למה שהרב ישראל ככה דוחף, שכביכול אין קשר, נכון? שאלתי אותו על זה. אז הוא אמר לי, למשל, בין החיבור הגשמי והרוחני, הוא אמר לי, זה כמו נגיד אתה ואשתך. אתם באחד, אבל כל אחד גם יש לו חיים, כל אחד עושה דברים אחרים, אתם לא נמצאים כל הזמן ביחד. יש נקודות שאז זה מתחבר, ואז אתה רואה כביכול חיבור. אבל זה לא שהחיבור הוא נמצא כל הזמן. זה המשל שהוא אמר. כן, אז הוא אמר, העניין של הדפקים זה אחד המקומות שאתה רואה את החיבור בין הרוחני והגשמי. אבל באופן כללי זה לא קשור. רק מדי פעם זה מתחבר ביחד. זה ככה שמעתי ממנו בעניין הזה. זה קשה. מה? זה קשה, כאילו, לפי מה שאתה אומר. גם מבחינת המשל, גם אם אתה לוקח את המשל הזה ואתה אומר שזוג הם לא נמצאים ביחד, אז הם לא קשורים. זה לא רק מתי שאתה רואה את הקשר, אז הם קשורים. גם מתי שהם לא ביחד הם קשורים. כן? כל אחד שנמצא פה, שעכשיו, זה שעכשיו אתה לא נמצא עם אשתך, זה אומר שאתה לא קשור איתה. אתה כל הזמן אתה חושב, היא עכשיו שמה ואני צריך לעזור לה עם הזה ומה עם הזה וכל מיני דברים כאלה. הקשר הוא נמצא כל הזמן. לפעמים זה בא יותר לידי ביטוי, לפעמים פחות. קיצור, זה דברים שהם לא חד משמעיים. כתוב בפירוש בזוהר הקדוש, אם אדם אוכל מאכל ולא מתכוון לתקן את המקית הזאת קדושת שלו, זה מוליד בו עצמות. של ניתוצות הקדושה, שלא באו לתיקונה. והם עצבים, כן? בזוהר הקדוש מפורש. והם עצבים ועצבותם מולידה בו עצמות. מפורש בזוהר הקדוש. לא יודע אם היה בבלי, אבל בזוהר. אל תעסק עם הבבלים. כן. גם אני יש לי סבתא עיראקית. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שעה כל נבדות. אמן. עכשיו יש לך סימן טהרה מובהק. סימן טהרה מובהק. ברוך השם, לפחות רבע. טוב, בכל אופן, אז זה סוגיה שאנחנו לא הולכים עכשיו לפתור את זה בפעם האחת שאנחנו עכשיו יושבים ולומדים, זה דברים שהם עמוקים מן הים. אבל בכל אופן, זה שיש קשר, זה ודאי שיש קשר. מה בדיוק הקשר, איך להגדיר את זה, איפה זה בא לידי ביטוי, זה קשה קצת להגיע לדקויות האלה של להגדיר את הדברים, אבל ודאי שיש קשר. בכל אופן, יש הרבה גם פתרוני חלומות של הרב טאיה, שהוא מישהו שאומר, חלמתי ככה, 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 והוא אומר לו, אם אתה מבין את הסוד של זה, אתה תבין מה באמת משמיים רמזו לך. כן. אז כאילו יש איזשהו קשר. שיש קשר, שיש קשר. רק לא תמיד אנחנו נתרגם את הקשר. נכון. מה חברים בשק גידים, זה הגוף. כל מצווה יש לו את הגוף. אני אגיד לך, יש הרב ישראל ויש עוד אנשים אחרים שמתעסקים עם ציבור, הם כאילו, מישהו מפורסם בתור מקובל, כן, בעולם, ויש לו ציבור שאנשים שבאים אליו ומדברים איתו, אז יש נטייה לאנשים
כמו שאתה אומר, חלומות ודברים כאלה, ואז באים לרב שלהם ושואלים אותו, ראיתי כזה דבר, היה לי חיזיון כזה, גילו לי, אמרו לי כזה דבר משמיים, פתאום ראיתי, אמרתי המוצי ופתאום ראיתי את האות הזאת, מה זה אומר, כל מיני דברים כאלה. אז עכשיו להיכנס לתוך הדברים האלה של כל אחד, העולם הפנימי הזה שכל אחד, לא תצא מזה. אז הדרך הפשוטה לפתור את עצמך בקלות כדי לא להסתבך עם כל מיני אנשים שחלק מהם באמת רואים וחלק מהם משוגעים חצי וחלק מהם לשלושת רבעי וכולי וכולי. אז הדרך הקלה זה להגיד, תשמע, אני לא רוצה להתעסק עם הדברים האלה. כל העניינים האלה הרוחניים, זה עניינים שלך, זה לא קשור עכשיו ללימוד. אנחנו עכשיו באים ללמוד, זהו, תעשו עכשיו בשקט. הנה מה שקרה במירון, אין אף צדיק אחד שראה את זה. אני שמעתי שהיה צדיקים שדיברו בתחילת שבוע שעבר שיש איזו גזרה וניסו למתק את הגזרה, ויכול להיות שהצליחו, יכול להיות שהיה יכול להיות חס ושלום רב יותר גרוע. לפני האירוע של מירון. אני שמעתי, אני יודע שאחרי זה לא חוכמה, אני מבין מה שאתה אומר. אני שאלתי מישהו שקשור עם כל מיני כאלה צדיקים, שאלתי אותו במצאי שבת, שראיתי אותו, אז הוא אמר לי שבתחילת שבוע שעבר, אז הוא שמע משהו כזה, שהיה כמה צדיקים שדיברו על זה שיש גזירה שמנסים למתק אותה. אני חושב, היה לפחות צדיק אחד, היה רומז לא לנסוע למירון, משהו. יש צדיקים כאלה שיכולים לרמוז כאלה דברים? יש להם דרך צדיקים, יש להם רוח הקודש. אבל אנחנו לא מכירים אותם, תלמיד דבר צדיקים האלה כאלה. הם לא מגלים מהם. תראה, מי שאני מכיר, יש רב אחד שאני מכיר שהוא פשוט לא נוסע לשום מקום, אז זה לא שאלה אצלו, אתה מבין? תשאל אותו אם לנסוע, הוא כאילו מבחינתו כאילו בשביל מה לנסוע, יש לך מספיק מה לעשות איפה שאתה נמצא, חסר לך מה ללמוד, חסר לך מה להתפלל, תשאר איפה שאתה נמצא, תתרכז במה שיש לך. סיפור מה שהיה לפני 150 שנה, סיפור שאני שמעתי מישהו ראה את זה, סיפור של 150 שנה, מישהו סיפר לי שהוא ראה את זה, 150 שנה. אני בגיל 72. סיפר לי יהודי לפני 60 שנה, הייתי בגיל 12. הוא היה אז בגיל 95. וואו. והוא אמר לי שהוא זוכר כשהוא היה ילד בגיל 13, במיץ או משהו כזה, אז הוא זוכר, זאת אומרת זה בערך 150 שנה, הוא ראה כשהירושלמים רצו לנסוע, להגיע לל"ג בעומר למירון, יצאו שיירה ישר למחרת של שביעי של פסח. עם גמלים, עם אוכל, אז לא היה מכוניות. אז הסיפור 150 שנה, סיפור אמיתי. מישהו סיפר לי שהוא ראה את זה. זה סיפור של 150 שנה. אתה עושה חשבון. שהם היו יוצאים אחרי שביעי של פסח? למחרת שביעי של פסח, יצאו שיירה של יהודים ירושלמים, בירושלים עברית אומרים ביידיש, לנסוע, להגיע בשביל ל"ג בעומר, להגיע למירון, נסעו בגמלים, עם אוכל, שיירה על הדרך, ללא דרך, ככה נסעו פעם, ככה מסרו אותם שם להגיע למועד ל"ג בעומר למירון. נו, אז ממילא מה המסקנה מזה? שכן כדאי ללכת. עובדה שצדיקים זה הגמלים של הופמן. מה? זה הגמלים של הופמן. תראה, כל דבר אתה יכול להגיד לשני צדדים, כן? אבל בפשטות יש ודאי... הארי הקדוש לא מספיק. אני אומר מישהו שראה. אני לא מדבר סיפור. בסדר, החיים הקדוש הלך על ארבע, אבל אני מדבר סיפור ל-150 שנה, מישהו שראה את זה. בסדר. דיברתי... יש צדים, יש ודאי צד חזק שצריך ללכת במסירות נפש. אני לא אומר שלא. יש כל אחד משהו שמה שלא. עכשיו, למעשה אני יכול להגיד לכם שאני התכוונתי לנסוע, ומשמיים סירבו לי שאני לא אסע. אשתי לא הרגישה טוב, והילדים נרדמו, וזה כל מיני... אולי היית יכול ורגע, אבל לא רק זה, אז הזכרנו רכב, והיה לנו כבר רכב שכבר, כביכול, אני לא יודע אם אני צריך לשלם עליו או לא, כנראה שאני צריך לשלם עליו, אני לא יודע, אבל היה כבר רכב גדול, 14 מקומות, ואני חיפשתי פה בהר ציון, שאלתי, כל האנשים שפגשתי, שאלתי אותם, רוצים לנסוע, כולם אמרו לי, לא, כן, לא נראה לי, לא, יותר מדי בשביל... כל מי ששאלתי פה, כולם אמרו, לא רוצים לנסוע, לא זה.
אמרתי, מה זה? זה מוזר, אף אחד לא רוצה לנסוע למירון, יש כבר רכב, אני אומר להם שיבואו לפה, רכב יבוא לפה להר ציון, ניקח אותם, נוסעים, חוזרים, מה הבעיה? אבל אף אחד לא רוצה לנסוע. היה פלא בעיניי. ואחרי ששמענו מה שמענו, אז אמרתי, זה היה נס, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. זכות דוד המלך. ברוך השם. בכל אופן, טוב, אפשר להסתכל על זה מהרבה בחינות, אבל אם כבר אתה העלית את הנושא של מה שהיה במירון, אז אני אגיד לכם שאני חשבתי על זה הרבה, ומה שאני מרגיש שזה, מה שהשם מעיר לי, שזה כאין עניין של, כמו שהאריזל כותב על העניין של 10 הרוגי מלכות. שהאריזל אומר, מסביר את העניין של 10 הרוגי מלכות, זה אומר שהיה ברורים שהיו צריכים להתברר, שהם לא היו יכולים להתברר בדרך אחרת בשביל ביאת המשיח. הוא אומר שלגבי 10 הרוגי מלכות, שדווקא באופן כזה שמתו במיתות משונות, אז על ידי זה היה הרבה יותר עליית מן מאשר כל דבר אחר שהיה יכול להיות. הרי אותם צדיקים שמתו ב10 הרוגי מלכות, אז לכאורה תגיד בתורה שלהם, בעבודה שלהם, הם היו מעלים הרבה, כן, הנושא שאנחנו מדברים, היו מעלים הרבה ברורים, היו ממשיכים הרבה מוחים. למה היו צריכים למות ככה? צריך להגיד שעל ידי מיתה באופן כללי ובפרט מיתה משונה, אז יש פי מי יודע כמה מיליונים מהבחינה הזאת של העליית מן. וממילא זה דרך שהקדוש ברוך הוא מזרז את הגאולה באופן כזה. היה אחד מהתנאים שהוא צעק, ובואינו שלו גדול תוירו וזו סחוירו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה נותן עוד צעקה אחד, אני מחריב את כל האוהלים, כולו תוירו. מי זה היה? ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. הפירושו שמן השמיים, מיד שנדעו את זה כבר היה הגזירה שיהיה 10 הרגי מלכות וזה תגוילום, וכשבשמואל צעק אז הקדוש ברוך הוא יקבל, צעד יגויל הקדוש ברוך הוא מקיים. אבל העולם מתבטל, אין עולם. אנחנו לא יכולים להבין מה זה אומר העולם מתבטל, מה המשמעות של זה. אנחנו לא יכולים להבין את זה. המשמעות שאנחנו עומדים, כל העולם עומד כל רגע על נס. אתה יודע, אם אתה נוסע מטוס לגות, אם אתה נוסע מטוס, אין שם חמצן. אין חמצן אם העולם עומד באוויר. אם הוא יורד, פתאום נופל עם 2 קילומטר, כולם מתים באותו רגע, אין חמצן. אנחנו נמצאים בדיוק במקום שיש חמצן. רוצים אלו שעולים על הירח, תקחים איתם בחמצן. ברגע שהם רוצים ימות על הירח. חמצן זה נס שיש בתוך האוויר, האנרגיה הזה שמנסה מחיה את הבן אדם. אז כל העולם אותו לארץ הבלימה. כל העולם עומד על האוויר, על איך השמש שעומד באוויר, אם הוא ייפול כולם ישרפו. אנחנו חיים בנס כל רגע, אנחנו לא רגילים. הנשיח יכול להיות ממנו. לא חסר שגדלו רק יריד את העין פקיחי, אז כולם יכולים למות. אם כתוב בתורה שכל העולם יחזור דוי ובואו, אז בדקה אחת יכול לקרות. כן. בכל אופן, ודאי שזה נכון מה שאתם אומרים. ודאי, בסדר, אני מסכים. מה לומדים מזה לקח? לא לקח, מה לומדים מזה בני פורשת? שהקדוש ברוך הוא אומר לאלישע, תדע לך, רבי שמואל, אם אתה נותן לו צעקה אחת, זה בסדר, אני אשמע בקולך. צעד וכל זה. אבל אין התנאים שקדוש ברוך הוא ישנה בשישה מבראשיס, שיהיה 10 הרגי מלכות וניסים בשומי. וזה תיק מאוילום. כתוב זה תיק עבור 10 השעות. אנחנו לא צריכים להבין, אנחנו מאמינים שזה תיק גם וכך צריך להיות. אז הפשוט מה שאתה אומר שלגבי 10 הרגי מלכות, אז זה נכון גם להגיד את זה על מה שהיה במירון. ולכאורה אפשר להגיד קושייה. אפשר להגיד קושייה, הרי 10 הרגי מלכות הם היו צדיקים, הם היו גדולי הדור. פה אתה מדבר על אנשים, בכל אופן, כן, עובדי השם, אבל לא כאלה בכאלה מדרגה של גדולי הדור. אז פה זה נכנס מה שאתה שואל. ל"ג בעומר ומירון,
אז הם מקשרים את עצמם לרבי שמעון בר יוחאי, אז באופן מסוים זה כביכול, כביכול שזה פגע ברבי שמעון בר יוחאי, אז זה נכנס לאותו גדר, ככה זה מה שאני הבנתי, שזה נכנס לאותו גדר של כמו גדולי הדור, כמו שזה עכשיו קרה לאנשים הגדולים ביותר, בגלל שהם היו בתוך התקשרות עם רבי שמעון בר יוחאי. זה חולקה דרשמי. אז כאילו, כתוב מיס צדיק ומכפר, גם כן יישום של צדיק ומכפר. כן. אז אם היה לסורים, רשמי מה שקורה במירון עכשיו, אז זה מכפר. מיס רשויים או יישום של רואים לא מכפר אפילו עליהם לבד, אין להם מספיק כוחות. רשעים עוברים עבירות, ואם הם מתים יש להם סורים, הם צריכים את זה בשביל העבירות שלהם מהכפרה. רק כשצדיק יש כפרה, אז הם מת. הגדול הוא מצדיק עם יצחק בית בית אלוקינו, וזה מכפר. כן, כן. דברים שמה שנקרא כבשונו של עולם, זה לא דברים שאנחנו יכולים... לא מיסוי מהצדיקים ולהם אפשר לעשות רשויים, ככה אומרת הגמרא. אין לנו, אנחנו לא מבין צדיקים. למה? כי אנחנו לא צדיקים או כמעט? אנחנו גם לא צדיקים ממש וגם לא רשעים ממש. אז שלוות הרשעים זה בן אדם שכביכול אין לו מצפון, הוא יכול לעשות כל מה שהיצר הרע שלו אומר ואין לו בעיה עם זה, לא מרגיש רע עם עצמו. וכן, צדיקים יש להם איסורים שמחפרים, וזה גם כן מהלך שגם כן זה... מחפרים או מקבלים על עולם הזה עונש, עולם הבא יש להם את השכר. אז בפשטות אותם אנשים מה שהיו שם זה בגדר של צדיקים, בגלל שהם היו בהתקשרות עם הצדיק אז זה בגדר של צדיקים, ככה זה נראה לי, אני יודעת. טוב, בכל אופן נחזור פה לעניין מה שקראנו. אתה רוצה ספר? יש פה, תראה לו ספר. עמוד 8. אני בדיוק במעבר פה מ8 ל9. אז אני אומר, צריך, כל בן אדם הוא רוצה לחזק את השפע, גם בפרט גם בכלל, גם אצלו בחיים שלו הפרטיים וגם לכלל ישראל וגם לכל העולם, לכל הבריאה, שהכל יגיע לתיקון שלו, כן? אז הולך לכל העניינים. עכשיו, בן אדם שואל איך אני יכול להגביר את השפע באופן כללי? הדרך להגיע לזה הוא פשוט להתאמץ יותר בכוונות, ממילא יהיו יותר מניצוצות. ואז הייחוד גדול יותר, כן? לפי ערך כמות והמוחין שימשכו, זה המשך הדברי הרב שם, לקחתם המוחין, כן, שלוקחים את המוחין וממשיכים. אז טוב, אז יש פה לכאורה, יש פה שאלה גדולה, מבחינה של הכוונות. מה זה, עכשיו בן אדם עכשיו רוצה יותר שפע. אז אומרים לו, בסדר, אתה רוצה יותר שפע, אז תכוון. אז מה הוא יכוון? עכשיו תגיד לו, תשמע, אתה יודע מה הסידור הכי, זה סידור הרשש. לא סתם סידור הרשש, מהדורת הערב. מה כל כך מיוחד בזה? יש שם הכי הרבה כוונות, נכון? האמת שהסידור של הרב ישראל יש הרבה יותר כוונות, אבל נגיד, כן, בסידורים שיש בעולם. אז יש סידור הרשש מהדורת הערב, יש יותר כוונות מהסידור הרשש הנדפס, אז לכאורה כדאי לכוון בזה, נכון? מה החיסרון? כמובן, שזה הרבה אנשים לא מכוונים, הרבה אנשים שהם עובדי השם לא מכוונים בסידור הרשש, למה? מה אתה אומר, רבי? למה אנשים לא מכוונים? אני לא יודע קבלה. זה תשובה אחת, לא יודע קבלה, בסדר, תשובה אחת. יש אחרים שכן יודעים ובכל זאת לא מכוונים, למה לא? הם יגידו, תשמע, תפסת מרובה לא תפסת. אני רוצה לקחת איזה כוונה אחת, משהו שהבנתי בשאר הכוונות, לכוון את זה, לשים את כל יהבי שמה, את כל הכוח של הכוונה שיש לשים על הכוונה הזאת. עכשיו תתן לי עכשיו סידור הרשע, זה כל כך הרבה פרטים, איך אני עכשיו יכול לתפוס את כל הפרטים האלה ולכוון בכל הפרטים האלה? זה יותר מדי בשבילי. תגיד לי דבר אחד שמה אני משקיע, וזה לפי מה שיוצא שמה, לפי זה השם יעשה איתי חשבון. אז לכאורה זה קושיה, נכון? למה אנחנו עכשיו צריכים לתפוס סידור הרשש? קח איזה כוונה אחת, משהו שאתה יכול לתפוס אותו טוב, ותפוס את זה בכל הכוח שלך, אל תעזוב את זה.
מה אתם אומרים? רעיון טוב או לא? עשית ליגמר ועוד הליזמר, הכל להגיד הרבה, אפילו בלי עמוק, קל מאוד הרבה. לי יש מה, ליגמר ועוד הליזמר, הגמרא אומרת צריך ללמוד, אז ללמוד הרבה, ואחר כך תלמד בעיון. קודם ללמוד הכל. ליגמר ועוד הליזמר. קודם לגמור את הגמרא, איך שאפילו לא מבינים הרבה. אחר כך... אז אפשר להסביר את מה שאתה אומר גם לצד הזה וגם לצד הזה. גם לכוון את כל הכוון. אני אומר, יש צדיקים שעושים ככה, שלוקחים, לא רוצים לכוון בסידור הרש"ש בדווקא, אלא לוקחים איזה שהם כוונות שמה שהם הבינו. אני שומע, קודם כל אני אבין את פירוש המילים ואני אכוון פירוש המילים אחרי זה אני אגיע ל... כן. זה הרבה תירוצים שם. בסדר, זה גם פחות או יותר על אותו כיוון, כן? זה גם כן פחות או יותר על אותו כיוון. יש לי פירוש המילים, אני משקיע בזה, מספיק לי. כן. עכשיו תגיד לי עכשיו גם לנסות כוונות של הקבלה, יותר מדי בשבילי. בסדר. אבל בכל אופן, אז אני אומר שזה צריך להיות באופן כזה שזה לא סותר. זה לא סותר. זאת אומרת, צריך להיות, אנחנו צריכים לשאוף שכל הכוונות שלנו בסידור הרש"ש, זה לא יהיה באופן כזה של תפסת מרובה לא תפסת. אלא אדרבה, שיש לך את כל הכוונות בסידור הרש"ש, אז מתוך כל הכוונות האלה אתה יכול לתפוס לעצמך איזשהו כוונה, איזשהו חלק בתוך הסידור, ששם אתה משקיע את כל הכוחות שלך, ושם מה שאתה תופס על הדרך, תפסת, הרווחת עוד על הדרך. וככה זה מה שאני השתדלתי הרבה שנים שהתפללתי בסידור הרש"ש, ככה היה לי נקודה אחת שזה היה במילת באהבה, ששם השתדלתי את כל הכוחות שלי לשים בכוונות, ושאר התפילה, מה שהצלחתי. זה ככה אני עשיתי לעצמי, וראיתי שברוך השם הצליח דרכי בזה. אז ככה אני ממליץ גם לאנשים אחרים לעשות, אבל כמובן שזה כל אחד לפי השורש נשמה שלו, איזה כוונה הוא שייך. אבל אני אומר, זה לא צריך להיות סתירה. זה לא צריך להיות סתירה. זה שיש לכל אחד כוונה שהוא מרגיש איתה יותר קשר והוא רוצה להשקיע בה יותר, בסדר, מצוין. חוץ מזה... יש כאלה שורש נשמה לצור לאמור, יש נשמה לא לצור לאמור, הכל יש שורש נשמה. נכון. זה נכון לשם? מה? ודאי שזה נכון. שיש כאלה שזה לא נכון להם לכוון? ודאי. יש עובדה שלא מכוונים. אין אף צדיק. שלא מכוונים זה כמו שלא שומרים שבת, אז הוא לא מכוון. לא, זה לא אותו דבר כמו שלא שמור. אתה לא יכול להגיד כזה דבר. אתה לא יכול להגיד כזה דבר. לא שומר שבת, מה אתה אומר? זה משווה בכלל. לא שומר שבת זה חילל שבת. בהלכה אין שום הבדל בין כל הרבנים שאומרים את ההלכה. האריז"ל אומר, דינא דגמרא מחייבת כל ישראל. זאת אומרת, כל דבר שזה דינא דגמרא, זה שייך לכל נשמות ישראל. אבל כל מיני דברים אחרים שזה לא דינא דגמרא, אז זה כל אחד לפי השורש נשמתו. אז ממילא יש אנשים שלומדים את אני יודע מה, למשל אור החיים הקדוש של הפרשה, זה נותן להם כזה חיות, כל העולם הרוחני שלהם זה רק משם. וכן הלאה, כל אחד עם הצדיקים שלו, משהו מתקשר איתם, אני יודע, זה ברסלב וזה חב"ד וזה כל מיני כאלה. בסדר, כל אחד עם לפי השורש נשמה שלו. כשם שפרצופיהם שוינוס, כדרסיהם שוינוס, כל אחד יש לו דרך אחרת. למה? כל אחד יש לו דרך אחרת. נכון. שורש נשמה. ואני מוסיף, כשם שפרצופיהם שונות, גם כוונותיהם שונות. יכול להיות, וזה יוצא ככה ממילא, למרות שתגיד עכשיו כל האלה שמתפללים בסידור הרש"ש לכאורה, מתפללים אותם כוונות, נכון? אבל תשאל כל אחד, מה בדיוק אתה מכוון פה? מה עובר אצלך בפנימיות שלך שאתה בעמוד הזה, בכוונה הזאת? תראה שכל אחד יגיד לך בכלל דברים אחרים. אם תיכנס לפרטים ותיכנס לקישקע של הבן אדם ותראה מה הוא זה, תראה בכלל דברים אחרים. ככה זה טבע הדברים. אתה מכיר את עמרם לוי? עמרם לוי, הוא היה תלמיד של הרב גיא זצ"ל. הוא רופא בקופת חולים כללית. אז הוא סיפר לי פעם שהיה לו איזו הקלטה של שיעור של הרב גץ, שפתאום הרב גץ אחרי השיעור, אז הוא החליט לעשות כזה סבב, לשאול כל אחד מהאנשים שהיו בשיעור, מה הבנת מהשיעור.
הוא אמר שאתה שומע את ההקלטה הזאת, אתה לא מבין, כל אחד אומר לך בכלל שיעור אחר, כל אחד שמע משהו אחר לגמרי, לגמרי. אז מה תגיד, זה חיסרון של האנשים? אני אומר לא, זה הטבע של העולם, ככה זה נורמלי, זה בסדר, אין דרך אחרת. כל אחד, האור של התורה מגיע אליו ומשתקף בתוך הנשמה שלו, וכל אחד יש לו נשמה אחרת, אז ממילא זה יוצא צבעים אחרים. שמעתי למה כתוב בהלכה פרחם כיבודה ואם, לא חייבים לשמוע, בשולחן אורך כתוב הלכה, לא חייבים לשמוע כל האבא, אם האבא אומר תתפלל פה או תלמד פה. למה? כל הזמן שיש לשמה הילד, שיש לשמה שלו אם הוא ילמד פה או את זה יותר טוב לו. האבא יש לשמה אחרת, אז כתוב הלכה מפורש שולחן אורך, שולחן אורך לא בספרי חסידות, שולחן אורך הרבה כתוב במפורש, אם האבא אומר לבן שאתה אל תלמד זה, תלמד את זה, אל תלמד פה, תלמד פה, פתור. נכון, כן. למה כל אחד יש לו. כן, כן. טוב, בואו נמשיך לקרוא עוד קצת. נמשיך הרב, זה טעם החיוב הגדול המוטל עלינו להתפלל בכל יום ובכל שעה, לפי שכל תפילה ותפילה נעשים בחינות מחודשות, מה שלא נעשית בשום תפילה אחרת זולתה. כן, אז מה זה בחינות מחודשות? פשוט זה העניין של המוחין. זאת אומרת, על ידי הבירורים והאיחוד שמתעורר על ידי הבירורים, אז מזה נולדות הבחינות המחודשות, שזה המוחין. התכלית זה המוחין? זה התכלית של ברור, המוחין, תוצאה של הבירורים. תראה, יש תכלית ויש תכלית של התכלית, ויש תכלית של התכלית של התכלית. אותו דבר כמו שתגיד אחורה, יש סיבה, ויש סיבה של הסיבה, ויש סיבה של הסיבה, אז תגיע לסיבת כל הסיבות. אז מה זה התכלית של כל התכליות, התכליתות? התכלית של התפילה, זה להגיע למוחין? התכלית הקרובה זה להגיע למוחין. אבל בדרך אגב, כשאתה מגיע למוחין של אותה תפילה, אז אתה גם מקרב את התיקון השלם. התכלית של כל התפילות בסופו של דבר, זה אחרי שכבר העלית את כל הבירורים והתייחדו כל הייחודים ונמשכו כל המוחין, אז מה התוצאה הסופית של הכל? שהגענו לתיקון, השלמנו את התיקון. מה זה תיקון בעצם? מה זה תיקון? שנגמר כל הבירורים, נגמר כל התיקונים. וקוד כאילו? תשמע, אתה שואל מה יקרה אחרי סוף הזמן, אחרי הגאולה, מה יהיה אחרי גאולה? זה בעצם מה שאתה שואל. מה התיקון החלקי נותן? תראה, הפשטות של התיקון, זה מה שאנחנו מבינים בתור תיקון, זה מה שאנחנו קוראים משיח. מה זה משיח? עוד שאלה. תגיד בית המקדש, מה המשמעות של בית המקדש? עוד שאלה, בסדר. אבל כל הדברים האלה, תגיד, כל העניינים האלה של דעה את השם וכו' וכו' וכו', כל הדברים שאנחנו מדברים על גאולה, זה התיקון, נכון? אבל האמת שאני חושב שכל הדברים האלה זה בתוך התהליך של התיקון. ואחרי כל זה, זה מה שגמרא אומרת, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. זאת אומרת, אף אחד לא באמת יודע. גם הנביאים, מה שהתנבאו, גמרא אומרת, כן? כל הנבואות, מה שהתנבאו על כל הנביאים, זה לימות המשיח. אבל מה יהיה אחרי לימות המשיח? אף אחד לא יודע. אבל זה התיקון שלהם, כן? אז מה יהיה שם? לא יודע. אף אחד לא יודע. זה אפילו הנביאים הגדולים, אפילו משה רבינו. כן. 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 זה צריך להיות משהו גדול. ודאי. גדול עד מאוד. טוב. הרמח"ל קצת מדבר על העניינים האלה של האלף השביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, הוא מגיע עד לעשירי. הוא לא אומר מה חוץ מזה. אבל בפשטות מה שהוא אומר, מה שהוא מדבר, זה עלייה רוחנית, כן? גם האריזל קצת מדבר על זה, אני חושב שזה דף י"ז של עץ חיים, שהוא מדבר שם על ימות המשיח, אז הוא אומר שהתבטלו העולמות ביה לעולם האצילות, ועולם האצילות התבטל לאדם קדמון, כן? אבל מה המשמעות של זה? אנחנו לא יכולים להבין. מישהו יכול להבין מה נקרא מציאות שלנו, כשאין עולמות ביה ואין עולם האצילות והכל יתבטל לאדם קדמון. מה זה יהיה? מה נחיה? מה יהיה עם הקיום? זה נקרא שאנחנו קיימים או שאנחנו לא קיימים במצב כזה? לא יודע. פעם בהתחלה שהתחלתי ללמוד קבלה בתל, אז למדתי אצל הרב דרור גלעדי, אני לא יודע אם הכרתם אותו. אז הוא אמר לי פעם, אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, אבל שכשאנחנו אומרים בתוך ברכת ירושלים, כיסא דוד עבדך, אז אריזל אומר שלהתפלל שמשיח בן יוסף לא ימות מארמילוס. בסדר. אז הוא אמר
עוד פירוש לזה, שהעבודת השם שלנו עכשיו, זה יהיה כיסא לזמן של הגאולה. שזה לא יתבטל בזמן של הגאולה. כאילו, לכאורה, כאילו, איך שהוא מבין את זה, שהעניין של משיח בן יוסף שימות, זה כביכול כמו שכל העבודת השם שלנו עכשיו תתבטל ולא יהיה לזה משמעות אחר כך בגאולה. אנחנו מתפללים שלא ימות, זאת אומרת שאנחנו מתפללים שכל מה שאנחנו עושים עכשיו, שזה יהיה כיסא להתגלות של מה שנקרא משיח בן דוד, שזה גמר התיקון, וזה כבר, זה ייכלל בתוך זה, ולא יהיה משהו נפרד מזה. אני חושב שזה פירוש יפה. מה? ימי פורים, אף פעם לא יגלות לו. כן, כן. טוב. נמשיך עוד פסקה, כי הטעם... כל תפילה מלא ניצוצות מרפ"ח. כן. למדנו את זה היום. כן, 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 כן. יש, טוב, אם כבר שאלת על רפ"ח, לא דיברנו על רפ"ח, אז מה שכתוב, הלשון זה שארית בירורי הרפ"ח. זאת אומרת, העיקר הרפ"ח כבר עלו. כמה נשאר? לא יודע. אף אחד לא יודע. עד כמה שאני יודע, אף אחד לא יודע. זו שאלה, גם כן, קשור בשורש נשמה שלך. למשל, אם אתה לובביצ'ר, אז רבי מלובביץ' אמר שכבר עלו, נגמרו כבר כל הבירורים. כן, אמר כבר נגמרו כל הבירורים. אז אם אתה חב"דניק, אז אתה... שאלה מצוינת, שאל אותם, לא יודע. בכל אופן, זה קושיה, כן, אבל בכל אופן... לא קושיה שלי, אתה אומר. מה? קושיה קדמונית. כן, כן. בכל אופן, זה כתוב שארית בירורי רפ"ח, מה שנשאר. אז פשוט זה מה כל אחד צריך לכוון, לברר מה שהוא יכול לברר, לפי הזמן, לפי המקום, לפי השורש נשמה שלו, וכו' וכו'. אבל יש כאלה שיכולים לברר בשביל אחרים? כמו ש10 הרוגי מלכות? זה שאלה גדולה. בפשטות יכולים לברר רק כל אחד לפי השורש נשמה שלו, כן? אז תגיד, מה זאת אומרת שורש נשמה? הרי יש שורש ויש שורש של השורש, ויש שורש של השורש של השורש, וכן הלאה, כן? אז נגיד, אם נשווה את זה למבנה של עץ משפחתי, כן? אז דהיינו, עכשיו בן אדם הוא עכשיו בתחילת עבודת השם שלו, אז הוא מברר רק על עצמו, כן? אם הוא כביכול התעלה בעבודת השם שלו והגיע לשורש של הנשמה שלו, מה זאת אומרת השורש? זאת אומרת מדרגה אחת מעל. אז נגיד, כן, נגיד, לו יצויר שעכשיו, נגיד שיש פה עכשיו אחד, נגיד נקרא לו ראובן, והוא עכשיו בגילוי הקודם שלו, הוא היה נגיד, לא יודע מה, גדול הדור של הדור שעבר. לא יודע מה, תגיד איזה שם אחד מהגדולים של הדור שעבר. רוגצ'ובר. בסדר. הוא עכשיו, הראובן הזה, הוא גלגול של הרות של רוגצ'ובר. אז עכשיו, כשהוא מתחיל את העבודה שלו, הוא מברר בשביל עצמו. אם הוא עכשיו יתאמץ בעבודת השם שלו והתעלה לשורש שלו, שזה הרוגצ'ובר, אז עכשיו הוא יכול לברר בשביל כל הענפים של אותו שורש. באמת? אתה מבין? יכול לברר בשביל כל הענפים של אותו שורש, כי הוא נמצא בשורש. אם הוא יתעלה עוד יותר, הוא יגיע לגלגול הקודם, לפני זה, שורש של השורש. אז הוא יכול כבר לברר בשביל עוד יותר אנשים, וכן הלאה. עד שבן אדם מגיע להגיע למקום שלו, לתקן את החלק שלו באדם הראשון, זה כביכול השיא, מה שאפשר, מה שהאריזל אומר על משה רבנו. אז כשבן אדם כבר מתחבר לשורש שלו באדם הראשון, אז ממילא הוא כבר יכול לברר את כל הנשמות של כל עם ישראל. אבל גם זה... תוצאה של עבודה או ככה הוא נולד משה? גם וגם. גם וגם. הוא נולד ממוכן לזה, אבל הוא התאמץ. כתוב בגמרא כתוב על משה, דוד מי עוד כתוב? יש עוד אחד. שהוא דחק את עצמו והוא זכה. יש איזה לשון כזה, נכון? שהוא דחק את עצמו בעבודת השם שלו והוא זכה. כמה שבן אדם הוא יותר מתאמץ ויותר זוכה להתעלות, אז ממנו הוא יכול לברר יותר ברורים. אבל אז תגיד לכאורה, אז מה? אז אלה שכבר שעלו לשורש שלהם, נגיד משה רבנו, אולי גם רבי שמעון בר יוחאי, אולי גם האריזל, אולי כל מיני צדיקים אחרים, אני לא יודע. אבל תגיד, אותם אלה צדיקים שהתעלו לשורש שלהם באדם הראשון, אז למה הם לא גמרו את התיקון? אם הם היו יכולים לברר את כל הבירורים, והם כל כך היו כזאת מדרגה, למה לא נגמר התיקון? כי לא הצליחו. אז פשוט עדיין לא הגיע הזמן. זאת אומרת, יש פה עניין גם של זמן. הם יכולים לברר את כל הבירורים, מה שאפשר לברר באותו זמן. אבל בירורים שלא היה אפשר לברר באותו זמן, הם לא היו יכולים לברר. נכון? זה מה שהתחלנו איתו את השיעור היום.
אז אם אלה, גם אחד שהוא כבר בדרגה הכי, הוא יכול לברר את הבירורים של אותו יום, של אותה תפילה. כן? יכול להיות שיש מציאות כזאת שיכול גם כביכול מעל הזמן, מעל המקום. אבל אז תגיד קושיה, אז למה משה רבנו לא גמר את התיקון? יש מאמר בספר הליקוטים, אני חושב, שהאריזל מדבר על העניין שמשה היכה בצור, אז הוא אומר שהצור זה הבחינה של המלכות, והיכה בצור הכוונה שהוא ניסה להביא את הגאולה. אז הוא אומר שכל צדיק בכל דור יש לו את הנקודה הזאת שהוא מרגיש שהוא יכול וצריך להביא את הגאולה, והוא מכה בצור, ואז הוא נפטר כתוצאה מזה. יש איזה מאמר כזה בספר הליקוטים. אז לכאורה יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, כן? שהוא מגיע למקום כזה שהוא יכול לברר את כל הבירורים, ואז הוא באמת מנסה לברר את זה. כאילו זה כביכול היצר הרע של הצדיקים האלה, הכי גדולים, היצר הרע שלהם זה להחיש את הגאולה לפני הזמן. ואז בגלל שעדיין לא הגיע הזמן, אז השם לוקח אותו. זה דברים שהם זה לא דברים שאנחנו יכולים באמת לתפוס אותם ולהבין אותם, כן? אבל זה מדרגות של רומא המעלות, אבל ככה נראה שלשם זה הולך. טוב. לפי מצב המשתתפים, אני חושב שאנחנו אולי נעצור כאן. נעצור כאן להיום, בלי נדר. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.